אז יש מספר ערבויות מאוד חשובות שבלעדיהם אנחנו לא זזים. הערבות הראשונה זה ערבות חוק מחר. הערבות בגובה הבית החדש שלנו. היום הדירה שאנחנו מוסרים ליזם, שמתגוררים בה, למשל עולה בסביבות 2 מיליון שקלים. הדירה החדשה אמורה לעלות 4 מיליון שקלים. הערבות שאנחנו דורשים לקבל זה בשווי הדירה החדשה, בשווי 4 מיליון שקל. זאת אומרת, שאם קרה משהו ליזם ופינינו כבר את הבית, הדירה נהרסה, אנחנו לא יכולים להישאר עם שוקת שבורה. אנחנו צריכים לקבל שווי של הבית החדש, שהוא כבר בנוי וגמור. הערבות הנוספת זאת ערבות שכירות. אנחנו יצאנו מחוץ לבית, התחייבנו לשלם כספים למישהו, והיזם לא עומד בהתחייבות שלו, הוא לא משלם. יש ערבות בבנק בשווי דמי השכירות. התפקיד שלי זה להגן על הדיירים. שלא משנה מה קרה בדרך, מה קרה בתהליך, הוא מוגן, הוא לא יוציא כסף מהכיס, הוא לא יפסיד כסף. המטרה של התחדשות עירונית זה לשדרג את הדיירים, זה לתת להם בית יותר חדש. יש עוד מספר ערבויות, למשל, ערבות בדק. כבר נכנסנו לבית החדש. מה לעשות? תמיד יש קצת פקשושים וקצת תקלות בדירה. לפי החוק, קבלן צריך לתקן. מה קורה אם הוא לא מתקן? אני לא רוצה שהדיירים שלי יתחילו לריב איתם ויגיעו לבתי משפט וקשקושים. אז יש ערבות בדק לשנה, לשנה וחצי, שכל הזמן יש מענה לדיירים שלי. ערבות נוספת זה ערבות רישום. היזם מחויב לרשום את הבית החדש שלנו בטאבו על שמנו. מה קורה אם הוא לא רושם? מה לעשות? במדינת ישראל אנחנו יודעים, לפעמים יש עיכובים. יש עוד ערבות, עוד איזושהי סנקציה על היזם, שאם הוא לא רושם, יש לי תקציב לרשום. יש ערבות נוספת שהיא מאוד מאוד חשובה, שזה ערבות להליכים משפטיים. שהיזם שם היום כסף בבנק, שאם אני צריכה לתבוע אותו, יש לי תקציב. ערבות נוספת, זאת ערבות מיסוי. היום אנחנו מוסרים דירה, אנחנו בעצם מוכרים את הזכויות של הבית. יש מס שבח. כשאנחנו מקבלים דירה חדשה, יש מס רכישה. לא לכולנו זה פטור של דירה יחידה. מישהו אמור לשלם את המיסוי הזה. המישהו הזה זה היזם. אם היזם לא ישלם את המס הזה, את החשיפת המס הזאת שיש, אז יש לנו ערבות שנקראת ערבות מיסוי. הגובה של כל הערבויות נקבע על פי או יועץ מס, שזה ערבות המיסוי, על פי שאלון המס שאנחנו ממלאים, והערבות חוק מחר של שווי הדירה החדשה נקבעת על ידי שמאי. אז זה בגדול הערבויות החשובות שחייבים להיות בהסכם.